בואו נראה לכם את תמונת היום שלנו. מצעד החיים נערך היום בפולין, השתתפו בו עשרות אלפי בני אדם מרחבי העולם, ונשיא המדינה רובי ריבלין, נשיא פולין אנג'י דודה, והיו גם מפכ"ל המשטרה, רמטכ"ל, חברי כנסת וראש השב"כ. הנשיא דיבר דברים כדורבנות לנשיא פולין, ואמר שאי אפשר להתכחש לאמת, גם פולנים רצחו יהודים. ונשיא פולין הגיב ברצינו להגן על האמת ההיסטורית, היו שלטונות שניסו. נשיא ישראל התכוונת בהתחלה אמר את הדברים האלה, כי אמרת נשיא פולין. אה, באמת? כן, אז הנשיא שלנו... עדת, אנחנו כולנו עם מוצא פולני מבחינתנו, את יודעת. זה אותו נשיא. זה עוד דבר. זה הנשיא שלנו, אנחנו לא יודעים למי הכוונה. כן. אז לא, הנשיא שלנו באמת הרגשתי שהוא ככה מגן על כבודנו סביב השערה הזו של החודשים האחרונים עם החוק הפולני, כשהוא עומד שם ובפנים של הנשיא הפולני, הוא אומר לו ששום חוק לא יכול לחסות את הדם. זה הרגיש לי טוב וצריך לומר את זה לנשיא. ארי, אתה בטח לא מרוצה בגלל שכגרמני, אז אתה יודע שכל העוינות כלפי פולין, איכשהו מייצרת איזו אהדה ברטרואקטיבית לגרמניה. כולם מדברים נגד החוק הפולני, הרבה אנשים לא יודעים בכלל. החוק הפולני לא אומר שלא יהיו פולנים שאחראים לשואה. למעשה הרצח. החוק הפולני בכלל לא אומר דברים כאלה. החוק הפולני אומר שני דברים. שאי אפשר להאשים את האומה הפולנית בשואה, ומחנות הריכוז לא היו פולנים. שתי אמיתות שאי אפשר להתווכח איתם. בארץ ההתנגדות זה כאילו שחושבים שומרים, הפולנים לא היו אנטישמים ולא רצחו יהודים. הייתה להם המון המון אנטישמיות, ובגלל שהיום זה מוצא יום השואה, אני לא אגיד את המשפט הבא שאני אומר תמיד. כן, מי אחראי על השואה לא פחות מהפולנים. כן, תודה לך שלא אמרת אותו. רבה. כן, קלמן. לא, אני רק אשלים את זה. הסיפור הזה עם החוק הפולני, המאבק הזה ייגמר הרי מתישהו, כי האינטרסים הפוליטיים והמדיניים יותר גדולים מהעניין הזה. ברגע שהפולנים לא הפכו ל... זה כמו שאתה אומר, הרי זה ייגמר באיזה ניואנס כזה. הידידות בין העמים שחשובה לשני הצדדים, היום הידידות, היא תאפיל על כל הוויכוח הזה. מני? אני חושב שמה שריבלין עשה שם זה באמת צעד חשוב, כי לבוא לומר את האמת, בפרט כשזה מגיע ממנו, מנשיא המדינה, זה דבר טוב. אני מודה שאני בהתחלה, גם כמו ארי, נכנסתי לרזולוציה של הפרטים, כאילו זה לא כזה נורא, אבל ישבתי אתמול עם סבתי, ניצולת שואה, והדבר הזה מאוד מזעזע אותה. היא גם שמעה שאוקראינה עומדת בעקבות פולין ללכת לעניין הזה, ולכן הצעקה בעניין הזה היא אכן כצעקתה. כי בסופו של דבר, גם אם בפרטי הפרטים... אני לא אתווכח עם סבתא שלך, גם אם היא לא הייתה ניצולת שואה. אבל מה הכוונה כזה הקטה? החוק קובע שני דברים, האומה הפולנית בכללה לא אחראית, ומחנות הריכוז היו גרמנים. אוקיי, אבל ארי, מי שהיה במחנה ריכוז בפולין, ועבר מה שעברו במחנות ריכוז בפולין, לא משנה לו, אם מחר הרוסים יכבשו אותנו ויקימו לא מחנה ריכוז לערבים, אז מחנות הריכוז יהיו ישראלים? החוק לא קובע. מה שאתה אומר. החוק קובע סנקציות נגד מי שיגיד שאתה טועה. זה אני נגד, ברור. יופי, אז מה המטרה של החוק איתה? המטרה היא קודם כל, לדעתי... המטרה היא השתקה של האשמה הזאת. אני חושבת שיצא מכל הסיפור הזה, אגב, שמנחם בגין בסופו של דבר כשהתנגד להסכם השילועים גרמניה, לא שאני שופטת את העניין הזה, גם לא נולדתי אז. אוקיי, רק נולדתי. מה פתאום היית רחוקה? מה? היית רחוקה מזה. לא, אבל בכל מקרה זה אומר שאחרי שאנחנו בסדר עם גרמניה, אז האם אפשר לבוא בטענות לפולנים, לאוקראינים, להולנדים, לזה? אם אנחנו בסדר עם גרמניה, אז ברור לחלוטין שמדינות אחרות, שברור שהם הגרמנים יושבים בצד, מסתכלים ולא מבינים איך קרה מה שקרה. איך הפולנים הפכו להיות הנאצים האמיתיים. וברגע של אותנטיות עממית וישראלית, אחרי הטקס, שלמה ארצי שר את פתאום כמה דם, והחמיא לנשיא ולרמטכ"ל ולראש המוסד והשב"כ ואנשים אחרים שהיו שם, ואמר שהם גיבורים, ואז ריבלין לא יכול היה לסבול את הממלכתיות שלו, דקה אחת נוספת, ואמר, הם באמת נהדרים, חבל שיש פוליטיקאים שמפריעים להם. סליחה, מצטער. אפשר, לא, אפשר לגמור משפט? סליחה, מתנצל, את צודקת. כן, אני חייב להגיד את המשפט הזה. סליחה, אירי, את צודקת 1000%. אין מתאים מיום השואה להגיד דבר כזה, כי גם ריבלין זוכר ולא שוכח. אוקיי. טוב, כמובן שאתה אומר את זה בציניות, ואין באמת, זה היום הכי פחות מתאים להכניס אמירה כזו. עכשיו, אני כל הזמן נורא נורא מבקרת את הנשיא, וכששמעתי את הדברים שלו במצד, אז היה נורא חשוב לי כן להגיד מילה טובה. אז אני לא אקח אותה בחזרה, אבל אני אתן מילה רעה למשפט הזה. זה פשוט יותר חזק ממנו.
כן, לא יכול לעמוד עם זה. לזכור ולא לשכוח. הרובי הזה יותר חזק ממנו. כן. עלה לו הרובי.